חשוב לי שנצא מפה עם מסר אופטימי. נכון, אנחנו לא ניתן יד לאלימות. אלימות היא רעה חולה שצריך לעקור משורש, אבל אסור לשכוח שאלימות היא גם ביטוי של רגש. ורגש זה אומר שאכפת לנו. אז אני מציעה שנצא מפה עם מסר של איכות. מה זה שטויות האלה? מה זה שטויות האלה? אלימות היא רגע הומופובי, ואת אומרת שטויות עכשיו, ואנשים שומעים את זה. רבותיי, למה את לא אומרת את זה? נכון. ההתקפה על החוקה זה הייתה פשע, שנאה, על רגע הומופובי. סלחי, המשטרה קבעה שזה היה שוד. רבותיי, אתם לא יכולים... זה שלא, אז אנחנו עכשיו את השוד. אני מבינה מה אתה אומר. לא, זה ביזיון, זה שום ביזיון. סליחה, כבוד היושב ראש, אני יודע שאני רק יועץ ושאסור לי, אבל בחירות אחרי בחירות אתם מריצים פה ספינים על הגב של הקהילה רק כדי להיכנס אחד בשני, ואחר כך כשבאמת צריך אתכם, דממה. אחר כך כשבאים להצביע על הדברים שבאמת משפיעים על החיים שלכם. שלנו. אחר כך כל הצבעה כזאת נופלת. אין נישואים לגאים. אין פונדקאות, רבק, אין אפילו איסור אפליה על רקע מיני. מתייחסים אלינו כמו אל אזרחים סוג זין. רגע, רגע, אני יוצא לבד. והכי קל זה להאשים את הדתיים. והכי קל זה להאשים את הערבים. ואני יודע, יותר מדי זמן גם אני האשמתי. אוי, פעם לא ביד. יותר מדי זמן גם אני האשמתי אחרים. אבל אני יכול להודות שהייתי שפן. די, לא ביד. די! רגע! לכם אסור להישאר שפנים. בפעם הבא, שמישהו מכם יצא מכאן בזמן הצבעה בגלל איזה דיל, אדם הבא שישפך יהיה שלי, או של הבן זוג שלי, והוא יהיה על הידיים של כל אחד ואחד מכם! כל אחד ואחד מכם! אני רוצה! אני רוצה! עכשיו תורי, עכשיו תורי לאהוב, עכשיו אני, גם לי מגיע שיהיה ריגשת מישהו כאן קרוב. Only shadows following me, lonely ghosts come a-calling.